אנחנו לפני יום צום. לכן חשבתי שנושא רלוונטי ליום זה גם צום יום כיפור, אבל גם מהם היתרונות והחסרונות של צום לסירוגין, ולמה כולם מדברים על זה בכלל. אז ברוכים הבאים למי שלא היה קודם, כאן ציפי לבנה, ואתם הצטרפתם אליי ללייב השבועי, כל יום ראשון באחת, אני עולה ללייב בפייסבוק, אחר כך זה מתפרסם גם בערוץ היוטיוב שלי, שאני כל פעם לוקחת נושא אחר, לפעמים שזה רלוונטי לחוויות החיים שהיו לי, ואז אני יכולה לשייך את זה לשיטת היד, וגם לתת לכם עזרה, אם אתם באמת מעוניינים להוריד צריכת הסוכר, אולי להיפרד מהסוכר בחיים שלכם, לתת לכם טיפים וכלים והרבה מוטיבציה לדרך. אז אנחנו אחרי היום ראשון, ואני מקווה שהורדתם את הדף טיפים שהיה לי לעזור לכם לעבור את החגים, ואם לא, אני אשים את הקישור אליו פה למטה, כדי שתוכלו להיעזר בו לסוכות. ועכשיו אנחנו הולכים ליום כיפור, והרבה פעמים מה קורה? אנשים אומרים, יו, כמה אכלתי בראש השנה, ובטח עליתי במשקל, עכשיו יש יום כיפור, אני עצום, והכל יהיה בסדר. ואז מה קורה? מגיעים ככה לסעודה מפסקת לפני יום כיפור, והולכים לצום 25 שעות, נכון? אז אפשר להרשות לעצמי קצת יותר, ואולי זה קצת יותר מקצת יותר, כי ככה נכנסים לאיזה מין סוג של הכחשה כזאת, של מה זה יותר ומה זה לא יותר, ואז אומרים לא נורא, כי אני הולכת לעצום 25 שעות, ואז צמים 25 שעות, ווואלה, מרגישים לא טוב, הם נהיים רעבים, והרבה פעמים דווקא אנשים, שיש להם לדוגמה בעיה של התמכרות לסוכר, או באופן כללי אנשים שמנגנון הרע והסובה שלהם לא עובד בצורה תקינה, הרבה פעמים צמאון גם בא לידי ביטוי בהרגשה של רעב. אז מתים מרעב, מתים מצמא בסוף הזה, ווואלה, צמנו 25 שעות, אז עושים איזה השלמות, ואז בעצם יוצא שעוד פעם, או במקום כאילו לעשות באמת כאילו איזשהו חיסכון במזון, אוכלים הרבה יותר מהרגיל של מזונות שקלוריה מול קלוריה גורמים להשמנה ולמחלות כמו סכרת ולעצבנות ולכמיהה לעוד יותר מתוק. ולכן אני אומרת לכם, קודם כל לגבי יום כיפור, הצום של יום כיפור, תאכלו רגיל, תאכלו אוכל אמיתי לפני הצום, זה המזון שיגרום לכם להרגיש טוב ולא להיות רעבים. הרבה ירקות, הרבה, אם אתם אוכלים פחמימות, שהן יהיו פחמימות עשירות בסיבים, חיטה מלאה, אורז מלא, קינוע, קוסמת, בטטה, תפוחי אדמה, דברים מהסוג הזה, כדי שזה באמת ייתן לכם סובה, הרבה ירקות וחלבונים, חלבונים עם שומן. השומן יעזור לכם להרגיש סובה לקראת הצום. הכי גרוע זה לאכול סוכר, כי סוכר גם עצמי, הוא גורם לצבירת נוזלים, אז הוא מצמי, והוא גם גורם לרעב ולעייפות ועצבנות, גם כשלא בצום. אז זה באמת, אני הייתי מאוד מאוד מציעה לכם להירגע במתוק, ואם אתם רוצים משהו מתוק, תלכו לכיוון פירות וזה, ואם חייבים איזה עוגה או לא יודעת מה, אבל באמת בקטנה, כי הכמות משנה. אז, ואם אתם רוצים בכלל, או חיים בלי סוכר, חיי חופש מסוכר, או חיים בלי סוכר, אז אני דווקא ממליצה לא לאכול פירות לפני הצום. כי הפירות יכולים לגרום לרצון, לעוד רצון, למתוק במהלך הצום. בסוף הצום, תאכלו רגיל, כן? ארוחת ביניים, ארוחה, כאילו ארוחת ערב, מה שזה לא יהיה, מה שאתם אוהבים לאכול. הכי חשוב זה באמת לא להיכנס למנטליות הדיאטת הזאת של אני מחסירה, אני משלימה, אני כן עושה כל הדברים האלה. באמת, מנטליות דיאטה רק משמינה. אם אתם הולכים ליום כיפור כאילו בשביל לדפוק את עוד כאילו איזה קילו שניים או לא יודעת מה,
סביר להניח שהקילו שניים זה יהיה שתדפקו לעצמכם, זה יהיה בתוספת ולא בחסר. פשוט עוד יום רגיל שצמים בו, אז אוכלים את האוכל לפני, אוכלים את האוכל הרגיל אחרי, וזה הכל. זה לגבי הצום של יום כיפור. אני כן אומר לכם, כמו שאני אומרת לפני כל חג, המשמעות של יום כיפור, בין אם אתם צמים או לא, המשמעות של יום כיפור זה להסתכל על השנה שעברה, לעשות עליו איזשהו חשבון נפש, אם אתם אנשים מאמינים, זה לעשות את החשבון הנפש הזה מול הקדוש ברוך הוא, אבל גם אם אתם לא, יום כיפור זה יכול להיות הזדמנות מעולה, להתבונן פנימה, להסתכל על השנה שעברה, להסתכל על השנה שתבוא אלינו, מה אני לומדת על עצמי בשנה האחרונה, מה אני רוצה לשפר לשנה הבאה, מה אני רוצה שיהיה אחרת, איך אני הולכת לעשות את האחרת הזה. תזכרו, במיוחד בעניין של התזונה, אל תצפו שתהיה משהו אחר אם אתם ממשיכים לעשות אותו דבר ואתם לא מרוצים, ואתם ממשיכים לעשות אותו דבר רק קצת יותר. לפעמים צריך לעשות באמת שינוי כיוון, וזה לא רק באוכל, זה באופן כללי. ואם כבר אנחנו מדברים על צומות, אז בואו נדבר על צום לסירוגין. הרבה פעמים גם מבורכות ומבורכים שלי, זאת אומרת זה האנשים שעוברים את התוכנית שלי וחיים במשקל בריא וראש חופשי, אז הם מבורכים בחטא. אז הרבה פעמים המבורכים שלי וגם אנשים בכלל שואלים אותי מה דעתי על צום לסירוגין. אז קודם כל אני רוצה להסביר למה בכלל יש את הדבר הזה, צום לסירוגין, מה זה אומר ולמה זה טוב. אבל יש לו גם חסרונות. אז קודם כל, כל הרעיון של הצום לסירוגין הוא שכשאנחנו אוכלים, הגוף שלנו מפריש אינסולין. האינסולין, התפקיד שלו הוא לפנות את הסוכר בדם בעקבות האוכל שאנחנו, שעולה בעקבות האוכל שאנחנו אוכלים, הוא כאילו נהג בוס, הוא מפנה את הסוכר מהדם ומפזר אותו בגוף. אם זה לתאים, אם התאים צריכים אנרגיה, ואם התאים לא צריכים אנרגיה, הוא שומר את האנרגיה העודפת הזאת, או בתור שומן, או בשרירים, או בכל מיני מקומות אחרים גם בגוף. זאת אומרת, כשיש אינסולין בגוף, הגוף שלנו במוד של לייצר שומן, והוא גם לא במוד של לשרוף שומן. אז כשאוכלים שלוש פעמים ביום, או נגיד ארבע פעמים ביום, או מה שזה לא יהיה, ועושים הפסקה בין הארוחה לארוחה, ועושים הפסקה גדולה בלילה שלא אוכלים בכלל, ואז רמות האינסולין נמוכות, יש לגוף הזדמנות לשרוף את האנרגיה העודפת שלו וגם את השומן. אבל אם כל היום מנשנשים, או אוכלים הרבה מאכלים שמקפיצים את האינסולין למעלה, כמו לחם ופסטה וסוכר וכל הדברים האלה, וגם במיוחד הסוכרים שיש בהם גם את הסוג סוכר שגורם לתנגוד את אינסולין, אז הגוף כל הזמן נמצא ברמות גבוהות של אינסולין. המחקרים מראים שהיום רוב האוכלוסייה הבוגרת מסתובבת עם רמות גבוהות מדי של אינסולין. בגלל איך שאנחנו אוכלים, בגלל התזונה המערבית שהוא בעיקר מאכלים שמעלים אינסולין ויש בהם סוכר שגורם לתנגודת אינסולין. אז מה שהצום לסירוגין בא לעשות זה בעצם להוריד את הפעילות של האינסולין בגדול. כן, זאת אומרת, יש כמה דרכים, יש הכי סטנדרטי זה מה שנקרא 8-16. זאת אומרת שאוכלים בחלון של 8 שעות ו-16 שעות צמים מאוכל, שותים שתייה ללא קלוריות, אבל צמים מאוכל. ואז התיאוריה הולכת שבמשך 16 שעות הגוף נמצא עם רמות אינסולין נמוכות, הוא יתחיל לשרוף יותר את השומן שיש לו כדי לקבל אנרגיה. יש כאלה שעושים 6-18, כן? יש כאלה שאפילו עושים 4-20. ויש כאילו איזה אנשים שנכנסים לזה מאוד מאוד,
זה די פופולרי ממה שאני ראיתי בעולם של דל פחמימות, של תזונה קטוגנית וכאלה, שאפילו עושים צומות של יומיים, שלושה, ארבעה ימים, חמישה ימים. לא רק קטוגנים, יש כאילו כאלה שדוגלים בשיטה הזאת של להיכנס לצום לכמה ימים, שזה מוריד דלקת, וזה גם כאילו שזה נותן לגוף איזשהו ריסט. אני ככה, אז אני חושבת קודם כל, שמי שאוכל לפי שיטת היד לדוגמה, שזה שלוש ארוחות ביום, אוכל אמיתי, בלי סוכר וכמח, לא צריך צום לסירוגין. כי צום לסירוגין אולי יכול להיות טוב לאנשים שאוכלים מזון היפר מעובד או מתוקים, כי אז באמת לפחות אם האוכל, אם הגוף קיבל מזון שלא נועד לו, שקשה לו לטפל בו, אז יש לו את ה-16 שעות צום הזה להתאושש מזה ולהתגבר על זה. אבל בגדול אני לא חושבת שזה דבר רע. אני חושבת שצום 8-16 זה בסדר. לגבי הצומות האחרים של לדוגמה 4-20 או משהו כזה, בגדול מה שאני אומר זה, ובמיוחד הצומות הארוכים, אני יכולה להגיד שאם אתם חושבים שאתם מכורים או יודעים על עצמכם שאתם מכורים לסוכר או מכורים לאוכל, הצומות הארוכים זה רעיון רע. זה לא רעיון טוב, כי אז מה שקורה זה שהרבה פעמים יש את הרעב הגדול הזה אחרי הצום, ואז זה יוצא בומרנג, זה יוצר כמיהות למתוק כשיש צום ארוך. אז כשזה יומיים בשנה ויש איזושהי סיבה רוחנית לעניין, זה משהו אחר. אבל תמיד אני אומרת לאנשים לאכול כאילו ארוחות רגילות, גם אם יש איזה ככה רצון מאוד. אבל בגדול כשעושים את הצומות האלה, לפעמים זה יכול לגרום למין תגובתיות אחרי הצום, שנכנסים להתקף זלילה, ממש לבינג'. לכן, לאנשים שמכורים לסוכר או מכורים לאוכל, או אנשים שעשו המון המון דיאטות שלא עזרו ובאמת מרגישים אובססיביים לגבי האוכל, זה בעיניי זאת לא שיטה נכונה. אם מישהי בשבונג של איזושהי שיטת אכילה, שחלק מהעניין הזה הוא לעשות צומות ארוכים בהשגחה, וגם נורא חשוב כשעושים צום ארוך זה חייב להיות בהשגחה של אנשי מקצוע. אז הם נמצאים באיזושהי תוכנית של תזונה ועושים צום ארוך בהשגחה, זה כאילו אין לי מה לומר על זה, עושים את זה בהשגחה של איש מקצוע, ואני בטוחה שיש לזה גם תועלות. כי הרי תכלס, כאילו כשאנשים מאוד חולים, הרעיון, כאילו הם צמים באופן טבעי, נכון? אז יכול להיות שבאמת יש פה איזושהי תועלת, אבל אין לי שום ספק שזה צריך להיות בהשגחה, וגם אני וגם הקולגות שלי שמטפלים באופן מקצועי בהתמכרות לאוכל, אנחנו בדעה שלאוכלוסייה הספציפית הזאת זה לא נכון לעשות צומות ארוכים. יחד עם זאת, אני כן נורא בעד לעשות הפסקה גדולה בלילה, כדי שבאמת רמות האינסולין יוכלו לרדת. אני תמיד ממליצה על הפסקה בין ארוחת ערב לארוחת בוקר, של לפחות 10 עד 12 שעות. כי אז באמת זה מוריד את הרמות שלה, זה נותן לגוף הפסקה אחת ארוכה של 10-12 שעות, כדי לתת לגוף את הזמן שהמערכות נחות, מערכת האינסולין נחה, אנחנו לא בגירוי כל הזמן לאכילה, כי כל פעם שאוכלים יש איזשהו גירוי של מערכת הדופמין, של כל מערכת הגמול, מה שנקרא, באוכל שזה עושה כאילו איזשהו, כשמפעילים אותו יותר מדי, זה יוצר רצון לעוד. אז לכן אני מאוד מאוד בעד לעשות הפסקה ארוכה בלילה, אם מישהו רוצה, כאילו מישהו אוהב לעשות 16-8, אני לא חושבת שזה דבר רע, אני חושבת שזה בסדר גמור. אני לא חושבת שזה משהו שאם עושים צום לסירוגין, חייבים לעשות את זה כל יום. אולי יש כאלה שירצו לעשות 3 ימים בשבוע, 8-16, משהו כזה. לאנשים שמכורים לסוכר או לאוכל, אני לא ממליצה לעשות צומות יותר ארוכים מזה. אבל אין שום ספק שההפסקות בין אכילה לאכילה, בגלל זה בשיטת היד, השיטה שיצרתי, שאני מלמדת אותה בסדנאות שלי, בשיטת היד, אחד מהיד זה ראשי תיבות לידע,
עמודי תווך ודפוסי חשיבה ופעולה. עמודי התווך אלה הכללים שמי שרוצה באמת לחיות חיי חופש מהשיעבוד, מההתמכרות לאוכל, צריך לשמור עליהם. וכששומרים על ארבעת הכללים האלה, הם שומרים עלינו. זה סוכר, קמח, ארוחות וגירויים אישיים. גירויים אישיים זה כל המאכלים הספציפיים האישיים שאני יודעת שלי הם עושים לא טוב. אז הארוחות, לאכול ארוחות מסודרות, זה עמוד תווך, זה באמת עיקרון שנורא נורא נורא חשוב. אנחנו לא תינוקות, אנחנו לא נועדנו לאכול כל שעתיים. כבני אדם, הביולוגיה שלנו. הביולוגיה שלנו הוא לאכול בבוקר משהו, גם במי שמתאים לו לאכול מוקדם בבוקר, יופי. אם לא מתאים לאכול מוקדם בבוקר, אפשר לאכול יותר מאוחר בבוקר. אני המון המון חייתי בהרגשה של רגשי אשמה, שאני לא אוכלת ארוחת בוקר בשמונה בבוקר, אני אוכלת אותו רק בעשר, עשר וחצי, כי אם אני אוכלת לפני זה, ממש ממש לא טוב לי. אני גם לא רעיבה וגם לא טוב לי כשאני אוכלת. וכל הזמן הייתי מכריחה את עצמי לאכול משהו, ואז הבנתי, לא, נכון, יש איזשהו כלל לאכול משהו בבוקר. אבל בעצם זה משהו שאנחנו אנשים יחידים. גם אם יש כלל, יש מקרים שהם יוצאים מן הכלל, ויש אנשים שדווקא הביולוגיה שלהם יותר מותאמת להתחיל לאכול יותר מאוחר ביום. אני חושבת שבעיניי ובעולם שלי זה לגיטימי לחלוטין. אז לכן אני, אבל ההפסקות האלה, לאכול, להפסיק, לאכול, להפסיק, לאכול, להפסיק, ולא הנשנשת הזאת שכל הזמן יש איזה, לאורך כל היום איזה תנועה מתמדת, כאילו מהיד אל הפה, גם אם זה קצת, ענב ועוד חתיכה קטנה של גבינה צהובה, גם אם זה אוכל אמיתי, כן? ולא ג'אנק פוד, למרות שבדרך כלל באיזשהו שלב זה יהיה ג'אנק פוד. זה בעיה, כי זה משאיר את הרמות אינסולין גבוהות, וזה גם מנציח כל הזמן את העניין הזה שמתעסקים כל היום באוכל. ולכן ההמלצה שלי זה לאכול שלוש ארוחות ביום, אולי ארוחת ביניים אחת, לפעמים שתיים צריך, אם יש יום ארוך ובלגן כאילו בלוז, אבל בין האכילה והאכילה, לא לאכול. לחיות את החיים, לא להיות עסוקה באוכל. אני אוכלת את הארוחות שלי, ואז אני חיה את החיים שלי ביניהם. וזה מה שאני גם ממליצה ללקוחות שלי. אז זה מה שאני רציתי לדבר על היתרונות והחסרונות לגבי צום לסירוגין, על המשמעות של הצום וכמה טיפים איך להתנהל סביב הצום של יום כיפור, וגם ממש כאילו בואו נזכר במשמעות האמיתית של יום כיפור, זה לא זה שאנחנו לא אוכלים 25 שעות, אנחנו לא אוכלים 25 שעות בדיוק כדי לפנות את עצמנו ליום רוחני, ליום של חשבון נפש, שזה כל אחד יכול לעשות, בין אם הוא לא צם או לא, וזה תמיד הזדמנות נפלאה אני חושבת ביום הזה, יש שקט, שום דבר לא קורה מסביב, ככה לקחת לעצמכם את הזמן הזה, להתבונן פנימה ולראות מה היה בשנה שחלפה, מה אתם רוצים בשביל עצמכם לשנה הבאה. ומה שאתם מאחלים לעצמכם לשנה הבאה, גם אני מאחלת לכם. אני רוצה לאחל לכם בריאות ואושר והגשמה ושפע. ועכשיו אל תלכו, כי אני רוצה לעדכן אתכם על כמה דברים נורא חשובים. קודם כל, תזכרו, אני מאוד מאוד אשמח לראות את התגובות שלכם ומה אתם חושבים בתגובות כאן, בין אם אתם רואים את זה עכשיו וגם אם אתם רואים את ההקלטה או אצלי בערוץ היוטיוב, בבקשה, אני מאוד הייתי רוצה לשמוע מכם, תעשו לייק אם אהבתם את הסרטון הזה, שתפו אותו בבקשה עם החברים שלכם. ותודה רבה רונית על הלייק, איזה כיף. אז שתפו את החברים שלכם בסרטון הזה. אז בואו אני אדכן אתכם מה הולך להיות, כי מיד אחרי החגים אני אקיים וובינר שפתוח לקהל הרחב, וובינר חינם, שבו אני אדבר על חמש הסיבות מדוע כל כך קשה לאנשים לשלוט באוכל ולשמור על המשקל. כל כך הרבה אנשים שמתקשרים אליי, ובשנים שאני עובדת בתחום הזה של הגמילה מסוכר וייעוץ להתמכרות לאוכל,
אני דיברתי עם אלפי אנשים, ורובם אומרים לי, ציפי, מה שהכי מפריע, זה לא האסתטיקה, זה לא השמנה, זה אפילו לא הבדיקות דם, זה ההרגשה שאני לא מסוגלת לשלוט במה שאני מכניסה לפה. וכולם אומרים לי, אני יודעת מה לאכול, יש כאלה שאפילו למדו תזונה, והם אומרים, אני יודעת מה אני צריכה לעשות, וכאילו אני לא מצליחה ליישם את זה, אני רוצה לעשות את זה, ואני לא מצליחה. אז אני אסביר לך מהם הסיבות שבכלל לא קשורים לקלוריות, לא קשורים למשמעת עצמית. בבקשה, תזמינו, תעקבו אחרי הפרסומים שלי, תזמינו את החברים, תעשו את הפרסום הזה בוואטסאפ שלכם, בעבודה, בשכונות שלכם וכולי, שבאמת אנשים יכולים לקבל מידע חיוני, הוא קריטי, כדי באמת לאכול בריא. אז בוובינר הזה אני אגלה לכם מהן הסיבות, למה יש הרבה פעמים אנשים אומרים לי, לרדת זה לא הקונץ, הקונץ היא לשמור על המשקל, אז למה זה כל כך קשה לשלוט באוכל לאורך זמן ובאמת לשמור על המשקל? כמובן שאני לא רק אשאיר אתכם עם ההסברים והבעיות, אלא אני אתן גם כמה טיפים וכלים מועילים ומעולים שתוכלו ליישם בקלות ובמיידי, כבר לשפר את הרגלי האכילה שלכם. דבר שני שאני רוצה להגיד לכם, שאחרי החגים נפתחות סדנאות חדשות של נשים וגם של גברים. הסדנה הבאה שנפתחת היא ב-10 ל-10 לאוקטובר, של הגברים יהיה ב-11 ל-10 לאוקטובר. לפעמים שואלים אותי למה אני עושה נשים וגברים לחוד. מהניסיון שלי זה פשוט עובד יותר טוב. זה הכל, שהגברים עושים עם הגברים והנשים עושות עם הנשים. כי הגישה של נשים וגברים, בגלל כל מיני דברים חברתיים שמלמדים אותנו או שוטפים לנו את המוח, הוא קצת שונה, ואני מרגישה שזה פשוט עובד יותר טוב. אז תעקבו אחריי, גם הולך להיות הרבה דברים מעניינים, גם בחודש אוקטובר וגם בחודש נובמבר. אני אזכיר לכם שחודש נובמבר הוא חודש המודעות לסוכרת, ואצלנו בשיטת היד ואצל ציפי לבנה, זה חודש של האתגר לסוכר. אז יהיה פה מעניין, מרגש ומדהים, בינתיים תהנו, שתהיה לכם באמת גמר חתימה טובה, שאלוקים, שהיקום, שתקבלו באמת את מה שאתם רוצים, שיהיה לכם רק טוב, הגשמה ושטבה, להתראות, אוהבת אתכם.